שלום אחים יקרים ואהובים, השבת, שבת קודש, פרשת תצווה, שבת זכור, מוצאי שבת פורים. איך מוחים את עמלק? אשר קרחה בדרך. רש"י הקדוש קרחה שלושה פירושים. אחד, קרחה מלשון מקרה. שתיים, קרחה מלשון קרי וטומאה. שלוש, קרחה מלשון קור. איך, איך מוחאים את עמלק יום-יום, שעה-שעה? א', קרחה לשון מקרה, כל הזמן יודעים, יש רק מהשם. על כל פרט ופרט בחיינו השגחה אלוקית תמידית. רק השם יתברך, רק השם, הכל להודות לו. לא. ואילו פילום מנשירה קיים ולשננו ראינה כהמון גלה וסבוטותינו שבח כמחבר הקיאה אין אנחנו מספיקים להודות להודות ולהודות ולהכיר בהשם בה שום דבר לא קורה סתם הכל מהשגחתו הטובה והנפלאה של השם יתברך שרוצה בטובתנו, בטובתנו הפרטית והכללית נזכה לראות כך את הדברים ב' קרחה מלשון קרי וטומאה איך מוחים את עמלק? מוסיפים טהרה, טהרת הלשון, טהרת העיניים, טהרת המחשבות. מסננים את הפלאפונים למען שמו הגדול באהבה. כמה שיותר להגדיל טהרת העיניים, טהרת היסוד, לזכות כל הזמן, לדבר חיובי, לתאר את הסביבה, להיות מבשמי אוויר, כמו שאומר הרבי בהיום יום. דבר שלישי, קרחה מלשון קור. כל המצוות עושים בחמימות, בהתלהבות, בזריזות, רצים לבית הכנסת כדי לא להפסיד ברכוש של ערבית. גם אחר כך אנחנו רוצים לרוץ לבית הכנסת כדי לא להפסיד קדיש של ראשון של מנחה. עוד מצווה, עוד צדקה, עוד חסד, הכל בנדיבות לב, הכל בחמימות, כמו שאנחנו רוצים לבנות את המשכן וכל העם מביא ומביא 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 בחמימות, בהתלהבות, בזריזות, עד שצריך להגיד לכולם להפסיק להביא. בזריזות, בחמימות, בהתלהבות, עם קשר לתלמידי חכמים, לבתי מדרשות, נזכה כולנו לתאר את הלב והעיניים, נזכה כולנו למחול את עמלק יום יום שעה שעה, נזכה כולנו לקדושת פורים באמת, נזכה כולנו לפרשת תצווה להיות מצווים ושמחים, גדול המצווה ועושה, גדול מי שמבין את כל מה שקורה בכבוד ותפארת, בבגדי הכהן הגדול ובציוויים על המשכן, נזכה כולנו לטהר את הלב שלנו, בעזרת השם, שבת שלום ופורים שמח לכם ולמשפחה ולכל האחים והקרובים, כל טוב, שלום!